Всем привет и добро пожаловать на канал Smartcom. Сегодня мы представляем вам журналистское расследование 12 канала, которое раскрывает новую схему мошенничества. Жертвами данной схемы уже стали тысячи израильтян, как русскоговорящих, так и ивритоговорящих, а также малые и средние бизнесы. Схема действует в два этапа, на одном из которых злоумышленники получают доступ к автоответчикам разных компаний, а на другом они настраивают переадресацию звонков на телефоне жертвы. Таким образом, они получают доступ полностью всей, скажем так, исходящей и входящей линии своей жертвы и получают доступ ко всем банковским счетам и вообще полностью ко всему, к чему только могут. Если у вас есть какие-то вопросы, можете связаться с нами по номеру звездочка 3196 или же посредством социальных сетей. Все наши контакты будут также в описании к данному ролику. נלקח מחשבננו 22,000 שקל. Twice they took 7,000 shekels. חרדה, אתה לא קולט מה קורה לך, אתה מבין שאתה תחת מתקפה. קשה לעקוב אחרי שלל העוקצים והתרמיות שאורבים לנו בכל פינה של כל מסך. מפתים אותנו ללחוץ על לינק זדוני, מייל מתחזה או מסרון מזויף. אבל בעוקץ שנציג לכם מיד, הנוכל תובע רשת סבוכה סביב הקורבן, מבלי שישים לב. בעצם הבנו שהיה עוקץ רק למחרת. It's one of the fastest growing scams around the world. Your phone getting hijacked through its SIM card. It was 24 million installed and turned into Bitcoin. לפני יותר משנה החלטנו לנסות ולפצח את כל שלבי העוקץ שהתפשט גם לישראל. עוקץ העקוב אחריי קראנו לו. גילינו איך התוקף מערים על נציגי שירות וחברות מסחריות גדולות. אני רוצה בבקשה להעברה, לבוצע ובוצע. עקבנו אחרי השיטה שבאמצעותה המתחזה משתלט על הטלפון ועל החשבונות של הקורבנות. רואה שהפרטים שלי השתנו, מספרי טלפון, כתובת מייל. הצליחו לפתוח לי גוגל פיי. מה זה? עד שניסו לעקוץ גם אותנו. כרגע השתלטו לנו על פלאפון התחקירים של החדשות. ניסיתי לבצע עסקה. מה רצית לקנות אגב? מוצרים לבית חכם. התקשרתי לאוטמובייל כדי לבדוק מה פשר חיוב שנעשה בחשבון שלי. אני מתקשר לחברה במספר שמופיע באתר אינטרנט, ובמספר הזה מודיעים להזמנות נא ליצור קשר במספר של וואטסאפ. יחיאל לא מכיר את ויקי ושאול, אבל ממש באותו הזמן הם יצרו קשר עם שתי חברות מסחריות שונות. התקשרתי למספר טלפון ושם היה תא קולי. השארתי הודעה שיחזרו אליי, באמת אחרי 10 דקות חזר אליי בוואטסאפ ואמר שלום, מדבר אייל משירות לקוחות, במה חויבת? אמרתי 300 שקל, אני בודק. אני מתחיל לנהל את השיחה איתו, הכל טוב ויפה, נותן את כל הפרטים שלי. שני נציגי השירות לכאורה, גם זה של הוט מובייל וגם זה של סמיקום חברת האלקטרוניקה, חולקים באופן מוזר את אותו מספר טלפון בדיוק, וגם את אותן שגיאות כתיב. טוב, אני רואה שיש טעות, אני יכול לזכות בכלל. אמרתי, כן, מה 4 ספרות אחרונות? אמרתי, מה 4 ספרות אחרונות? אני זרמתי, הייתי בטוחה שזה אכן נציג של הוט מובייל. I got WhatsApp messages from some guy, I don't know, I think from Max Company, which makes these credit cards for בנק לאומי. נדיה ויבגני שולגה יצאו לרילוקיישן בארצות הברית והתחילו לקבל וואטסאפים מוזרים למספר הישראלי שלהם מנציג שירות שהזדהה כקובי מלאומי קארד, חברת אשראי שכבר לא קיימת. He texted me that we have some problems with our account. It was really strange for me because a member of bank can use WhatsApp. אז הוא אומר, אני לא הצלחתי להעביר, יש איזו תקלה. אמרתי, אתה יודע מה? זה מתחיל להיות המועד. ואז הוא אומר לי, כרטיס האשראי סורב. אתה מבקש עוד כרטיס האשראי, לא נותן. בזה אני מסיים את ההתכתבות. ברגע הזה עדיין לא נגנבה מהם אגורה, אבל הם כבר היו עמוק בשלב הראשון של עוקץ העקוב אחריי. שלום אלכס. שלום לי. כדי לנסות ולפצח את שלבי העוקץ, הגענו לאלכס פלג, לשעבר חוקר במשטרה, והיום בעל חברת סייבר וחוקר אבטחת מידע. אלכס, אז באנו לכאן כדי לראות איך בעצם הנוכלים, איך הם עושים את זה? אז הנוכלות הזאת נקראת שיטה של פישינג באמצעות הטלפון, כאשר השלבים הם יחסית פשוטים. באים, משתלטים על תיבה קולית, משכנעים את הבן אדם למסור את הפרטי הזדהות שלו. בעצם מי שיוזם את הפנייה במקרה הזה זה הנעקץ.
השלב הראשון, שלב המלכודת. הנוכל משתלט על תא קולי של חברה מסחרית ומשאיר הודעה שמפנה לקוחות תמימים למספר של הנוכל. ואז בהתכתבות וואטסאפ הוא מתחזה לנציג שירות ומשיג מהקורבנות פרטי זיהוי ואשראי. מה שעשו לחברות האלה זה בעצם שינו את המשיבון הקולי שלהם ושמו מספר אחר ואמרו לפנות אליו בוואטסאפ. אנחנו יכולים עכשיו לעשות את זה, לשנות את המשיבון הקולי? כמובן. אז בואו ננסה לפרוץ לתא הקולי של העורכת שלנו, של ענת פניני, מה אתה אומר? אני אומר, בוא נלך על זה. תא קולי. נא הקישו את הסיסמה על התא. יש 11. הודעות חדשות. בואו נשמע איזה הודעה. ההודעה נמחקה. אני מרגישה... כן, זה טיפה מצמרר, מאוד פרטי. אני בונה על זה שרוב האנשים לא מחליפים את הסיסמה שלהם לתיבה הקולית. תן לי לנחש, מה הסיסמה? 1, 2, 3, 4? כן, אפשר תמיד לבנות על 1, 2, 3, 4 המוכר והטוב. מה שאני עושה עכשיו בעצם זה, אני מנסה לשנות את ההודעה הקולית. אנחנו יכולים לשנות לה את ההודעה עכשיו? כמובן. לפתח אישי הקישו 1. בבקשה. שלום, לא הגעתם לענת כי... שלחנו לה לטלפון. תוך דקות אנחנו משנים מרחוק את ההודעה במשיבון הקולי של העורכת פניני. אתם מוזמנים לפנות אלינו. בדיוק כמו שהנוכל שינה את המשיבונים של החברות המסחריות. 244-8531. זאת השיטה. השארנו את ההודעה שאנחנו רוצים, וכל מי שיגיע לנו למספר, אנחנו נדע שזה בעצם הקורבן הבא שלנו. בדיוק כך נפלו ברשת של הנוכל חברות מסחריות ולקוחות של אותן החברות, שיהיו בטוחים שיתכתבו עם נציג רשמי בוואטסאפ. וגם כשכבר חשדו, זה היה מאוחר מדי, כי הם מסרו לנוכל מספיק פרטים כדי שימשיך בעוקץ. ביטלנו את הכרטיס, חשבתי לתומי שהכל טוב ויפה, ובזה נגמר האירוע. שבועיים לאחר מכן אני מתחיל לקבל הודעות מביטוח לאומי שהפרטים השתנו, ומהבנק שקוד אימות, ומתחיל לחשוד, אשתי מנסה להתקשר אליי, לא מצלצל. אמרתי, וואלה, מעניין, גם לא קיבלתי שיחות כל היום. קשר לסלפי, אומרים לי שכל השיחות שלי מופנות למספר אחר. זה אומר, עקוב אחריי במילים אחרות. אני אומר, אבל לא אני עשיתי את זה. מי שעשה את השיחה הוא המתחזה, וכך נשמעת אחת השיחות שלו עם סלקום. קבוצת סלקום שלום, ערב טוב ליחיאל. אני צריך בבקשת עזרתך בתוך זאת לי בהפניית שיחות. באיזה טלפון? ל-0555693241. מצוין. ומה 4 ספרות האחרונות של האשראי לזיהוי? 80. למה אני רואה מספר אחר? יכול להיות אולי שהתקנו פה. בואו נראה אם זה בהיסטוריה. שימו לב, נציג השירות מסכים לבצע לנוכל שמתחזה ללקוח הפניית שיחות, עקוב אחריי, למרות שהוא מזדהה עם פרטי כרטיס האשראי המבוטל של יחיאל. בואו נראה אם זה בהיסטוריה מופיע, חכי רגע. כן, זה היה בקודם. יש עכשיו מספר אחר, אבל זה בסדר, זה גם בסדר. אז זהו, עשיתי לך את זה. זה בוצע? זה בוצע. מכירה את הכל הזה? איך אתה מכיר את השם שלי, אלון? מה נשמע? כן, האמת שזה מאוד מאוד דומה. ויקי ושאול לא יודעים בזמן אמת, אבל גם להם מנסים לבצע הפניית שיחה, עקוב אחריי, בדיוק לאותו המספר כמו זה של יחיאל, שבאותו זמן מנסה להחזיר את הקו לבעלותו. אחרי שביטלנו את ההפניית שיחה, וביצע עוד פעם הפניית שיחה. ואני במרדף, מבטל הפניית שיחה, הוא עושה, מבטל, הוא עושה. באיזושהי צורה השתלטו על הטלפון, על המספר הסלולרי של הקורבנות. מה בעצם קורה פה? השיטה מאוד פשוטה. כל מי שאי פעם מבית טלפון יודע שיש ניוד מספרים באמצעות שיחה פשוטה לנציג טלפוני, אפשר לעשות אותה גם באינטרנט. זה השלב המרכזי של עוקץ העקוב אחריי, שלב ההשתלטות. תזכרו שלנוכל יש ביד את מספר הטלפון, תעודת הזהות ופרטי האשראי של הקורבן. בעזרת אלה הוא מצליח לבצע הפניית שיחות, עקוב אחריי, למספר שלו. אתה חושב שאתה תוכל לנייד למשל מספר טלפון? כן, בקלות. ביקשנו מאיתי חבר המערכת להצטרף אלינו להדגמה בתפקיד הנעקץ. מה שאני צריך ממך זה את המספר תעודת זהות שלך ואת 4 ספרות האחרונות של כרטיס האשראי שלך. 752 ותעודת הזהות. עכשיו אני מחפש סרטונים של ילדים בוכים, כי אני רוצה לפנות ללב של הנציג או הנציגה שתענה. שלום לינוי, אני ממש צריך את העזרה שלך. שנייה, יש לי פה... הטלפון שלי עבד, אני כרגע לקחתי מבן אדם את המספר שלו, והם צריך שיעבירו לי את השיחות לטלפון הזה. קודם כל שיהיה בהצלחה. תוכל לך תעודת זהות ו4 ספרות האחרונות. בטח, 206
ביצעתי לך את הפעולות. אוקיי, בסדר גמור, תודה רבה לך. בוא נראה אם זה באמת עבד. כן? בהלם. בעצם מה שקורה עכשיו, אני מתקשרת לאיתי. מגיע לטלפון שלי? מגיע לאלכס, טוב. תענה לפחות, מה אתה מסנן אותי? שלום, עם מי אני מדבר? היי איתי. המספר שלך בידינו. אני בהלם מהקלות. אבל למה בעצם מבצעים את העקוב אחריי? כדי להגיע לשלב הסופי. אני מקבל 2 הודעות, והם שמחים להודיע לי שהם הצליחו לפתוח לי גוגל פיי. מה זה? נכנס לוויזה קהל, רואה שהפרטים שלי השתנו. הוא צירף את כרטיסי האשראי שלי לגוגל פיי. המטרה שלו לגנוב כסף. I got a very strange SMS code חד פעמי from our mobile company. And it was really strange for me because I know this is code we get when somebody wants to enter to account and... באותו הזמן בדיוק המתחזה מתקשר לבנק של יחיאל ומנסה לבצע העברה בנקאית. שלום. אני רוצה בבקשה לבצע העברה. אוקיי, בוא תגיד לי תעודת זהות ותאריך לידה. 326, תאריך לידה 6. טוב, אני אשלח לך קוד לנייד, תראה רגע אם אתה רואה אותו. אוקיי. לא, עדיין לא הגיע שום דבר. יש אולי לשלוח את זה בשיחה קולית? אבל נראה לי אולי יש את התקלה ב-SMS או משהו, לא נראה שוב. לא, אולי בשיחה קולית? במקום להזדהות ולקבל SMS, אז הוא ישתמש בשיחה קולית. SMS לא ניתן להפנות, אבל שיחה קולית כן. עכשיו, הטלפון לא מצלצל אצלי מכיוון שיש הפניית שיחה. זהו השלב הסופי, שלב הגניבה. הנוכל מתקשר לבנק, מבקש מהנציג קוד בהודעה קולית ולא במסרון. הקוד מהבנק עובר בעקוב אחריי אל הנוכל, והעברת הכספים מאושרת. They took 7,000 shekels from our account twice. העבירו בשתי פעולות של 6,000 שקל ועוד 10,000 שקל שאת זה הצלחתי לבטל. איך יכול להיות שמישהו הצליח להעביר מחשבוני כסף כשאני אמור להיות מזוהה קולית? בוא ננסה להתקדם שלב. באיזה בנק אתה איתי? אני נמצא בבנק דיסקונט. ברוכים הבאים לטלבנק דיסקונט. אנא אמרו בקול, נא לזהות אותי לפי הקול שלי. נא לזהות אותי לפי הקול שלי. קולכם לא זוהה בהצלחה על ידי המערכת. בסדר, אז ננסה לעקוף אותו. מי שלח לכם לצורך זיהוי במערכות הבנק, באמצעות הודעת SMS או באמצעות הודעה קולית. מיד תקבלו שיחה נוספת, בה נשמיע קוד בין 4 ספרות. הקוד מועבר למכשיר הסלולר של אלכס, שאליו מופנות השיחות מהנייד של איתי. קוד האימות הוא 4, 8, 6, 2. שלום, זה איתי. אני רוצה לעשות העברה. אתה גם יכול לעשות העברות דרך האפליקציה. אני לא אפליקציה. גם עליה. 400 שקל. מתנה לחג איתי? 400 שקלים? מטורף, אני בשוק. הקלות היא מפחידה. טוב, עכשיו את צריכה להחזיר. לא, רגע, אני עוד לא קיבלתי. ברור שכן. לא מחזירה לך. כך הושלם המעגל של עוקץ העקוב אחריי, אבל הוא עדיין לא תם. הקורבנות לא הצליחו לשכנע שמישהו מתחזה להם ולא מפסיק לעקוב אחריהם. לויקי ושאול זירבו במשך חודשים מבנק דיסקונט להחזיר את הכסף. החליטו אני לא אזוקים. מכיוון שמסרנו פרטים לצד שלישי. אבל זה גם פרטים רגילים כשאני מזמין בטלפון. איך בן אדם עובר 2-3 פעמים את הפרצה של בנק דיסקונט? אין מושג. יחיאל הצליח לעצור את גנבת הכסף, אבל במשך זמן רב הנוכל ניסה שוב ושוב לפרוץ לחשבונות שלו ולא הפסיק להטריד אותו. קללות, איומים, דברים שאף אחד לא רוצה לראות. אוקיי, האם הוא יבוא אליי הביתה? מה יקרה? אין לי מושג. מפחיד? ליבגני ונדיה ביטלו כמה כרטיסי אשראי, ובנק לאומי במנוהל חשבונם החזיר להם כסף, אבל... Somebody added his number to my package of number of the telephony company. חייגנו למספר החדש של יבגני ונדיה, אף אחד לא עונה, ואז חזרו אלינו ממספר מוכר. אני לא מאמינה. הוא חוזר אליי עכשיו מאותו מספר של נציג השירות של יחיאל ושל ויקי ושאול, והוא יודע שזו אני? וואו. ואז גם אנחנו הותקפנו. בלילה קיבלנו וואטסאפים של מטחי קללות, איומים ושיחות טלפון ממספרים חסומים שלא מפסיקות. אייל, תקשיב. כשחזרנו למערכת אחרי סוף השבוע, גילינו שטלפון התחקירים שלנו נויד מפלאפון לוויקום, הוא נרשם על שם אדם אחר. הטלפון שלנו נלקח. אוקיי, אני לא יודעת איך הוא נלקח, אין לי מושג. אני רואה שהוא
זה הקו שלי. גם לנו עשו עקוב אחריי. את התקשרת אליו בטלפון? הוא ענה לך? לא התקשרתי, לא נתנו לי אישור, אסור לי להתקשר אליו. אסור לך להתקשר ללקוח שגנב לנו את הטלפון. לצאת לו לגנוב נכון. ניסינו עם נציג בכיר של פלאפון להחזיר את הקו לבעלותנו. והסברנו שמדובר בניוד שקום, אנחנו הפסקנו את זה. עוד פעם כתוב שמספר לא רשום ברשת. מספר לא כתוב ברשת? כן, זה פשוט. הוא ביצע עוד פעם ניוד עכשיו. מה אתה אומר? איך הוא הצליח? הוא ביצע, כן, אני לא משקר, אומר אמת. בחודשים האחרונים, סוף סוף נתפס והורשע בבית המשפט מי שביצע את עוקץ העקוב אחריי על הקורבנות שהתראיינו לכתבה ועלינו. נתן אברבוך, בן 34 מלוד, הורשע בעבירות של התחזות וקבלת כספים במרמה מקורבנות רבים, בסכום של לא פחות מ-130,000 שקלים. לא תופתעו לשמוע שמדובר בנוכל מקצועי, בעל 9 הרשעות דומות, שריצה כבר 8 מאסרים בפועל. אז איך אפשר לנסות ולהתגונן? בטלו את התא הקולי, בקשו קוד מחמיר לזיהוי ממפעיל הסלולר שלכם, אל תשתמשו במספר הטלפון לאימות דו-שלבי, מייל בטיחותי יותר, השתמשו בסיסמאות חזקות או במחולל סיסמאות.